שלום וברכה לכל הצופים, אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה, שבת מלכתה, תוכנית בה אנו לומדים יחד את הלכות השבת, מתחזקים בלימוד הלכות השבת כדי שנוכל לשמור את השבת כמו שצריך, והקדוש ברוך הוא בזכות זה יגאל אותנו במהרה. כדרכנו בקודש אנחנו פותחים בסיפור, סיפור שממחיש לנו את ההסתכלות על החיים הרוחניים, איך צריכים להתמודד מול עצת היצר שלא ליפול חלילה ברשתו, וכיצד נוכל להיות טובים ורצויים לפני השם בכך שאנחנו עושים את רצונו. היה אדם גוי שקראו לו פסקה, אדם ביש מזל, נולד בלי מזל ואין לו מזל, איפה שהוא שם את היד שלו, כללה, איפה שהוא שם את היד שלו, לא מצליח, לא מצליח להתרומם בשום פנים ואופן. עד כדי כך שאנשים אפילו הפשוטים לא רוצים לעשות איתו עסקים, כי ידעו שהוא ביש מזל. בינתיים מי סובל? אשתו סובלת, הילדים שלו סובלים. אין כסף בבית, אין אוכל בבית. איפה שהוא מנסה, לא הולך. משפחה שמגיעה לפת לחם. יום אחד הגיע איזה קוסם לעיר, ששמו הולך לפניו, שאנשים באים לפניו, מתייעצים איתו, והוא אומר להם בדיוק איפה לא ללכת, איפה כן ללכת, איפה להשקיע, איפה לא להשקיע, במה כדאי להתעסק, במה לא. אשתו אמרה לו, תשמע, לך לקוסם. לך לקוסם, תשמע מה הוא אומר. אמר פסקה, אני בשום פנים ואופן לא הולך לקוסם. לא קוסמים ייתנו לי את הדרך לחיים ואת היצא לחיים. בינתיים המצב מחפיר בבית, נהיה יותר ויותר גרוע, עד שהוא החליט מעצמו ללכת לקוסם, אולי יעזור לו משהו. הלך לקוסם, ישב איתו, הקוסם אמר לו, תשמע, אני באמת רואה שאתה ביש מזל ואין לך עסק בשום דבר, הדבר היחידי שאתה יכול להצליח בו זה בגניבות. תגנוב תצליח, שם היה לך הצלחה גדולה. אמר לו, מה? השתגעת שאני אגנוב? קם והלך. חזר לבית שלו, סיפר לי אשתו. אמר לו, תראה מה הוא אמר לי. היא אומרת לו, תשמע, אם זה משהו אמר לך ואין לנו אוכל, אז באמת תתחיל לגנוב, מה אפשר לעשות? תתחיל לגנוב. אמר לה, מה? השתגעת שאני אגנוב? לא שום פנים באופן. המשיך לחיות בדוחק, עד שיום אחד אמר, די, אני לא יכול. לא יכול, אין כסף, אין כלום, ילדים בחרפת רעב, הולך, מתחיל לגנוב. הלך, נכנס למכולת, גנב קצת כסף, קצת לחמניות, קצת לחמים, לא משהו רציני, רק ככה אפשרות להתפרנס לשבוע, חזר. הצליח, לא תפסו אותו. ככה היה הולך מחנות לחנות, ממכולת למכולת, פעם בשבוע, גונב, הולך לבית, מספיק לו לשבוע. כל החנויות שבמקום כבר התרגלו שיש פה איזה גנב סדרתי, שהוא מבקר פעם בשבוע באחת החנויות, והיו כאלה חנויות שאפילו היו משאירים לו את הסכום של הכסף שהוא צריך על הדלפק, שלא יעשה להם בלגן בכל החנות. וככה זה היה מתקדם. והוא באמת ראה שמה שקוסם אמר זה נכון, הוא גונב, והוא מצליח בגנבות ולא תופסים אותו. והוא דרך אגב היה לו איזה פנקס שהוא היה רושם את כל הגנבות, ממי הוא גנב, כמה הוא גנב, ואותו הוא גנב. הוא אמר, אולי פעם יהיה לי כסף, אני אוכל להחזיר להם, כי המצפון שלו, אמנם בהתחלה מאוד הציק לו, ואחר כך הוא יותר השלים איתו, אבל עדיין זה הפריע לו בנקודה מסוימת שהוא מתפרנס בגנבות. וככה הלך, ואשתו מרוצה, והילדים מרוצים, ומרוצה, ויש כסף, והכל מצוין. מה שקוסם אמר, מתפרנס בגנבות, מצליח בגנבות. יום אחד הוא נכנס לאיזו חנות בדים גדולה, לגנוב, פתאום הוא רואה איזה מישהו מחכה לו בפינה של החנות, זה היה באישון לילה. הוא רואה מישהו מחכה לו בפינה של החנות, מחוסה בצעיף, תופס אותו, אומר לו, גנב. יפה, ברוך הבא, לך חיכיתי. חיכיתי לך. טוב שהגעת. אמר לו, תעזוב אותי, אני לא יכול, יש לי אישה, יש לי ילדים. אמר לו, שום דבר, ישר למשטרה. גנב למשטרה. מתחנן, פסקה מתחנן על נפשו. אמר לו, שום דבר, ישר למשטרה. אתה רוצה, אני לא אקח אותך למשטרה? אז בוא תעזור לי לגנוב. אני רוצה להיכנס לארמון המלוכה, לגנוב את הכתר של המלך. תעזור לי, לא אתן אותך למשטרה. לא תעזור לי, מיד למשטרה. מתחנן פסקה, אמר לו, תשמע, אני גנבות קטנות, קצת כמה שקלים, לחיות במשך השבוע. לא בשבילי גנבות כל כך גדולות. אמר לו, אתה רוצה? כן, לא, למשטרה. טוב, בלית ברירה, גרר אותו לארמון המלוכה, הראה לו איזה חלון צדדי שם, אומר, אתה רואה את הרובה הזאת? פה אתה נכנס, שם אתה מגיע, גונב את הכתר, יוצא. עשה את זה פסקה, נכנס, כמובן באישון ליל, נכנס באותו
מקום פינתי, פרוץ, נכנס, הוציא את הכתר, נתן לו לאותו גנב מדופלם. בבוקר, כל העיר רועשת. נגנב הכתר של המלך. המלך אמר, תהפכו את המדינה, תמצאו את הגנב, תביאו לו אותו. זה לא עניין של כתר, זה חוצפה להיכנס לארמון המלוכה. מצאו את הגנב. בא, הנה הכתר. אמר לו מלך, מה זה? אמר לו, לא אני גנבתי, זה פסקה גנב. הוא הביא לי. קראו לפסקה. אמרו לו, מה זה צריך להיות? הוא בוכה, מתחנן, מה אני אעשה? הוא הכריח אותי, זה. המלך אמר, משפט, למצות את הדין עד תומו. לא לוותר בשום פנים ואופן. עשו משפט, נמצא גזר דין מוות. פסקה, גזר דין מוות. בוכה, מתחנן, אשתו מייללת, ילדיו מייללים. שום דבר. נכנסת לארמון המלוכה, גנבת, פסק דין מוות. כולם באים, רוצים להיפרד ממנו, כל בני העיר. פתאום הוא רואה את הקוסם, בא להיפרד ממנו. פסקה התחיל לצעוק עליו, בגללך התחלתי לגנוב, אני בעולם לא חשבתי לגנוב, רק בגללך התחלתי לגנוב. אמר לו הקוסם, כל מה שהצעתי לך שתתחיל לגנוב, כי פשוט רציתי לחוות בתענוג הזה, לראות איך אתה מובל לתלייה על ידי המלך. ואני אפילו בכוחות שלי עזרתי לך קצת בגניבות. עד כאן הסיפור. מה מלמד אותנו הסיפור הזה? פעמים רבות שעוברים לנו בראש כל מיני מחשבות של עבירה. או דברים שאדם רואה, או דברים שאדם חושב, או דברים שאדם שומע. כל מיני עבירות שהעץ הרע מנסה להכשיל אותנו. אסור לנו להתפתט לצאת היצר בשום פנים ואופן. כי גם אם היצר מפתה אותך לעבירה קטנה, כמו אותו פסקה שגנב קצת כסף בשביל לתת אוכל למשפחה שלו, בסוף אתה תגיע לארמון המלוכה, לגנבות הגדולות, לעבירות הגדולות. לא לתת ליצר הרע להכשיל אותנו בדברים הקטנים, כדי שלא חלילה נאלץ להגיע לדברים גדולים. גם הדברים הקטנים חמורים לכשל עצמם, אבל קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שהם חמורים פי כמה שמביאים אותנו לידי הדברים הגדולים. אז לכן, אדם שעוברים לו בראש, במראה כל מיני מחשבות, כל מיני רצון לעשות עבירות, שיעצור את עצמו, שיתפוס את עצמו, ולא ייתן ליצר לדרדר אותו, כמו אותו פסקה שידרדר מכמה שקלים של לחמניות לכתר בארמון המלוכה. היום נדבר בעזרת השם על סתימה עם קורה בשבת שנסתם הכיור באמבטיה או במטבח, האסלה נסתמה, סתימה בצינורות שנמצאים מתחת לרצפה והמים עולים על גדותיהם, האם וכיצד מותר לתקן סתימה זו בשבת? לדעת רוב הפוסקים אסור לתקן סתימה בשבת, יש בזה איסור דאורייתא, מכיוון שעכשיו לא עוברים מים בשירותים, לא עובר מים בכיור, לא עובר מים בצינורות שברצפה, ואתה רואה שהמים עולים על גדותיהם, ברגע שאתה לוקח פומפה, או סודה קוסטית, או כל הפקה אחרת, או הברזל הזה שבראשו קפיץ ואתה משחרר, אתה עושה כאן תיקון גמור מהתורה, ולא סתם תיקון, תיקון בקרקע. זה אסור. מה אפשר לעשות? אז אם לא מדובר בעניין של כבוד הבריות, לדוגמה, אני סתם שירותים אחד, יש עוד שירותים, יש תמשו בשירותים אחר, פחות נוח, שיש רק שירותים אחד בבית ולא שתיים, שתיים ולא שלוש, אפשר להסתדר. יש שני כיורים במטבח, אז כיור אחד נסתם, תסתמש בשני, לא כל כך נורא. אבל אם מדובר בעניין של כבוד הבריות, יש רק שירותים אחד בבית, או הכיור נסתם ויש מלא מים ועולה ריח נוראי, אי אפשר לעמוד שם. או הצינורות מתחת לרצפה יש בהן סתימה והמים עולים על גדותיהם. באופן כזה שזה עניין של כבוד הבריות, ריחות, אי נעימות, גדולה, בוץ כל הבית, זה כבוד הבריות. באופן כזה מותר לקרוא לגוי ולומר לגוי שיתקן את הסתימה. כיוון שמדובר כמובן של כבוד הבריות, כמו שאמרנו, בית הגיסא אחד, ריחות לא נעימים, ביוף עולה וכדומה, זה כבוד הבריות. בקום כבוד הבריות מותר לומר לגוי לעשות איסור תורה. אמירה לגוי לעשות איסור תורה יורדת בחומרתה לאיסור דרבנן, כי אני לא עשיתי, אני רק אמרתי לגוי, איסור דרבנן, משום כבוד הבריות מותר. כמו שאדם נתקע בשירותים בלי נייר טואלט חתוך, יכול לקרוא את הנייר בשינוי, כי זה יורד לדרבנן ומשום כבוד הבריות מותר. חז"ל
התירו לנו לעשות איסורי דרבנן, כשמדובר בעניין של כבוד הבריות. לא נוחיות, בפירוש לא נוחיות, לא עניין שיותר נוח, לא עניין שפחות קשה, עניין של כבוד הבריות. כבוד הבריות זה מעיסות. שירותים אחד, ביוף עולה, ריחות נוראים, אי אפשר לעמוד פה, זה כבוד האדם, וחז"ל התחשבו בכבוד האדם והתירו לעשות איסורי דרבנן. והיה ואין גוי לפנינו, אין גוי. היהודי יעשה איסור תורה? חלילה. אסור לאדם לעשות איסור תורה את המשוכבות הבריאות. אפשר שני בני אדם ביחד. שני בני אדם ביחד תופסים את הפומפה, ושניהם ביחד פותחים. או, אם לא עוזר פומפה, הברזל הזה ארוך, עם הקפיץ, שני בני אדם ביחד דוחפים. למה זה מותר? כי ההלכה היא, בסיבה של תזיין סביביו, שאם שני בני אדם עושים ביחד עבירה, חילול שבת, כל אחד זה רק נקרא דרבנן. כיוון שכל אחד בפני עצמו יכל לעשות, נגיד שתי ביחד מדליקים, או לוחצים ביחד על המתק, כל אחד לבד יכל להדליק. זה נקרא זה יכול, וזה יכול. כיוון שכל אחד לבד יכול לעשות, ושתי עשו ביחד, אז לומדים מהפסוק שזה רק איסור דרבנן, שכתוב בעשותה, עד שיעשה את כולה, ולא ששניים ביחד עושים. ולכן, מכיוון ששניים ביחד שפותחים את הסתימה באופנים שהזכרנו זה רק איסור דרבנן, משום כבוד הבריות מותר. אבל צריך להקפיד דבר מאוד חשוב. ששניים ביחד לוחצים על הפומפה, או שניים ביחד משחררים עם הברזל, אם לא עוזר הפומפה, צריכים להפעיל את כל הכוח. כל אחד להפעיל את כל הכוח באופן כזה, שאם חברו היה משחרר את היד כעת, אני לבד יכלתי לפתוח את הסתימה. אם חבר היה לבד נוציא את ידו כעת, אני בכוחי לבד שאני מפעיל כעת, יכלתי לשחרר את הסתימה. לא עוזר שיכלתי להפעיל כוח. אתה צריך בפועל להפעיל כוח שגם אם חברך כעת לא היה פה במצב הנוכחי, הסתימה הייתה נפתחת מכוחך. כי אם אתה מפעיל קצת כוח באופן שאם הוא עוזב אתה לא יכול לפתוח ואתה צריך להפעיל יותר כוח, אז יש בזה איסור תורה. לזה שעשה בסוף. לזה שיכל לבד לעשות. אז לכן צריכים להקפיד להפעיל את כל הכוח בפעולה הנוכחית בפתיחת הסתימה, כי שכל אחד בכוחו לבד היה לו אפשרות לפתוח את הסתימה, וזה הדבר שמתיר לנו גם כן רק במקום עניין של כבוד הבריות. פעמים רבות קורה שהסתימה עוד לא רצינית. המים בכיור זורמים, זורמים לאט לאט. פה כתבו הפוסקים שמותר לקחת פומפה, לא משחרר סתימות ברזל, פומפה, ולתת 2-3 לחיצות, לא יותר. ברגע שאתה נותן 2-3 לחיצות וזה משתחרר, זאת אומרת שמעיקרה התיקון לא היה כל כך רציני. הקלקול לא היה כל כך רציני כדי שאומר שהתיקון עכשיו תיקון חשוב. אז לכן, אם הסתימה היא סתימה מוחלטת, כמו שאמרנו, אסור לתקל אותה, רק במקום כבוד הבריות על ידי גוי, או אם אין גוי, שני בני אדם ביחד באופן שהזכרנו. והיה והסתימה היא לא רצינית, אלא זורמים המים רק לאט לאט, אם צריך להתעסק עם פומפה, 2-3 לחיצות מותר, אבל אם זה יותר מ-2-3 לחיצות, זה כבר נקרא תיקון חשוב, וזה אסור. זה לגבי פתיחת סתימה בשבת, בכיור, בשירותים או בצינורות שמתחת לרצפה. אבל אם אדם למשל יש לו סתימה בכיור, הוא אומר לך, תשמע, אני לא יכול לטול ידיים, כי המים יעלו לגדותיהם. זה לא נקרא כבוד הבריות. קח דלי, תטול ידיים בתוך הדלי, הדלי יתמלא, תרוקן אותו בשירותים. זה עניין של נוחיות. אם כבר הכיור סתום, ויש כבר מים, ולכלוך, ועולה ריח, זה כבוד הבריות. אבל זה שהמים לא עוברים ואין לו איפה לטול ידיים, זה לא נקרא כבוד הבריות. לא נתיר לפתוח את הסתימה על ידי גוי או שתי בני אדם ביחד. כי כך, ספל, תמלא אותו מהברז, תטול בתוך דלי, ואחר כך תדלי, תשפוך לאמבטיה, לשירותים. זה לא כבוד הבריות. עוד דבר שצריך לדבר עליו היום, לגבי תליית מטלי על קיר. האם מותר בשבת לתלות מטלי על קיר, או על ארון, או על מקריר? יש לחלק בין סוגי המטלים. יש מטלה שהוא בא בצורה של הדבקה. זה ודאי שאסור להשתמש בשבת. ברגע שאתה מדביק את המטלה, לא משנה איפה, על קיר, על ארון, על מקריר, זה איסור מדבק. אסור לאדם להדביק דבר לדבר בשבת. זה תולדה של תופר, כמבואר בסימן שינמן סעיף י' דלת. זה ודאי שאסור להשתמש. יש סוג מטלה אחר, כמובן מטלה שצריך לדפוק אותו במסמרים, זה ברור שאסור להשתמש. לא משנה איפה אתה דופק אותו, זה ברור, זה נקרא ממש תיקון גמור. יש מטלה שהוא נתפס בלחץ אוויר, לחץ וקום. נתפס בלחץ וקום.
מטלה שנתפס בלחץ וקום, מותר להשתמש בו בשבת, אסור להשתמש בו בשבת, תלוי על איפה. אם אתה שם אותו על הקיר, זה אסור. למה? מכיוון שזה כבר הופך להיות חלק מהבניין, אז יש בזה איסור של מכה בפטיש. אבל אם אתה שם אותו על ארון או על מקרר, אז תלוי. אם הארון או המקרר לא מכיל 40 סיעה, כמו למשל מקפיא. מקפיא הוא לא מכיל 40 סיעה, 40 סיעה זה 350 ליטר. מקפיא לא מכיל 350 ליטר. או ארון שהוא לא כל כך גדול, לא מכיל 350 ליטר, מותר להצמיד עליו את המטלה. אבל אם אתה רוצה להצמיד אותו על ארון גדול שמכיל 350 ליטר, 40 סיעה, או על גבי, במקר, לא במקביל, במקר, שהמקר בדרך כלל כן מכיל 350 ליטר, זה מחלוקת. לבני אשכנז הדבר הזה אסור, כיוון שזה מכיל 350 ליטר, זה נחשב כמו קרקע, וזה אסור. לבני ספרד, מבאר בסימן שי"ד סעיף א' בכף החיים, שמי שמקל יש לו מה שיסמוך, כי זה עדיין לא מוגדר כקרקע, זה שזה גדול. אלא אם כן, הארון מחובר בברגים לקיר. אם הוא מחובר בברגים לקיר או במסבירים לקיר, זה ברור שזה אסור. ולכן, זה סוג מטלה שני. סוג דבר שלישי, זה מגנטים. מגנטים שנתפסים על המקרר. זה ודאי שמותר להשתמש בשבת. זה לא נקרא תיקון. עד עכשיו דיברנו על מטלה שאני מדפיס אותו בלחץ אוויר, אז אמרנו על הקיר אסור, על מקפיא מותר, על מקרר מחלוקת, בני ספרד, בני אשכנז, אבל אם אני מדבר על מגנטים שנמצאים על המקרר, זה מותר. כמובן צריך להקפיד שאתה לא תופס איתם מסמכים שהם מוקצים, יש כאלה את החשבונות של החשמל ושל המים, שמים על המקרר ושמים על זה מגנט. אם בשבת זה נפל, אסור להרים את זה, זה מוקצה. אנחנו מדברים כעת על דברים שמותר לתלות אותם בשבת, או סתם מגנטים של לוח שנה, תמונות של ילדים וכדומה שנמצאים על המקרר, והיה והם נפלו בשבת, מותר להחזיר אותם. זה לא נקרא הדבקה, זה לא נקרא תיקון, זה לא נקרא מתקן מנה, אין בזה שום הוספה על הבניין או משהו, וזה מותר. יש עוד סוג מטלה, מטלה שנתפס על הדלת, מטלה ארוך כזה, יש לו שלושת רבעים כאלה, שמים אותו בגב הדלת. זה ברור שמותר להשתמש בזה בשבת, אף על פי שזה דלת, והדלת מחוברת לבית, אף על פי כן מותר, כי אין פה איזה קביעות מסוימת. כשאתה מצמיד מטלה בלחץ אוויר לדלת של בית או לקיר, זה הופך להיות תפוס בצורה חזקה, זה נחשב חלק מהבית. אבל המטלה הזה שהוא יושב עם שתי בבים, בקלות נתפס, בקלות יוצא, אין פה תפיסה חזקה כדי שנגדיר את זה כאיסור בונה. אז נסכם את הנושא של המטלים. מטלה מסמר ודאי שאסור, מטלה הדבקה ודאי שאסור, מטלה לחץ וקום על קיר או על קיר זה אסור, על ארון שלא מחזיק 40 סיעה, לא מחזיק 350 ליטר כמו מקפיא מותר, על מקרר או ארון שמחזיק 40 סיעה שהוא לא מחובר באמצעות ברגים לקיר, לבני אשכנז אסור, לבני ספרד המקילים יש להם על מה שיסמוכו. לגבי הנושא של מגנטים, על מקרר וכדומה, מותר, רק צריך להקביד שהמסמכים הם לא מסמכים של מוקצין. מטלה שנמצא, שנתפס על הדלת באמצעות ובים, ודאי וודאי שמותר להשתמש בו בשבת. עוד פרט אחד ובזה נסיים להיום. יש דבר שנקרא סילונית. סילונית זה מין צינור ארוך שמחובר לברז, שיש לו בקצה מין שפריץ התזה כזה, שמנקה את השיניים בצורה יסודית. הסילונית שרוצים לחבר אותה בשבת, מותר, מכיוון שזה דבר שרגילים לפרק ולהחזיר אותו כל הזמן. הרי אנשים בדרך כלל לא אוהבים להשאיר את כל הסילונית שם, מפרקים ומחזירים. אז כיוון שמפרקים ומחזירים את זה כל הזמן, זה מותר. מי שבאמת לא מפרק ומחזיר כל הזמן, משאיר את זה ככה כל הזמן, אז אסור לו בשבת לפרק ולהחזיר. אבל מי שבשבת כל הזמן מפרק ומחזיר, או על הפיה, יש כאלה שכל אחד מבני הבית יש לו פיה נפרדת, זה מותר כי זה צורת שימוש, או גם על הקצה שנכנס לתוך הברז, הפלסטיק הזה שמכניסים אותו בחוזקה, אם באמת בבית הזה רגילים כל הזמן לפרק, להחזיר, לפרק, להחזיר, אז מותר. אבל אם לא רגילים לפרק ולהחזיר כל הזמן, זה אסור. אותו דבר מגבעת שהתמעכה, כובע שישבו עליו התמעך, מותר ליישר אותו בשבת, מכיוון שזה נקרא צורת סידור בגד, זה לא נקרא תיקון. זה צורת סידור בגד, ולכן מותר להשתמש בזה בשבת, כמו חליפה שהתקמתה ואני רוצה לתלות אותה על קולף שמותר, זה סידור בגד, גם מגבעת שאני מחזיר אותה למצב הנורמלי של השימוש בה, זה נקרא סידור בגד, וזה מותר. היו שלום, שבת שלום.